וואי, איזה שעמום. בוא נראה מה קורה באומיגל הזה. מה איתך כוסי? את רוצה להיות חברה שלי? לא. פי, הבת שלי. היי. מה אומרת? זה מש רק חסר לי עכשיו. معروف أنا مش Where are you from? Israel. פאק יו! וואי, מה זה? כל היצורים היום. אבו רם. Israel. פאק יו! יאללה! עוד אחד. תראה לי את עצמך, בבקשה תראה לי. איך? אני באמת לא מבינה מה קורה כבר עם אפ... היי, היי. תקשיבי, אני חייב להגיד לך שאת מהממת. תודה רבה. וואי, אתה לא מבין, סוף סוף אני מוצאת פה מישהו נורמלי. ספרי לי על זה.